שלום וברוכים הבאים לפודקאסט רוח ממללה, מדברים חיים עם מוטי סטמבלר. נעים מאוד להיות איתכם שוב. אנחנו היום ממשיכים במסגרת המפגש שלנו עם שוקי פרידמן, על אהבה ופחד, אמונה ורוח, מבוא לחשיבה דתית. והיום אנחנו בפרק השביעי בסדרה, ההתכחשות לאלוהים. נכון. שלום שוקי. שלום וברכה. מה שלומך? טוב, תודה. כיף לפגוש אותך. תודה. תמיד עושה טוב על הלב. ברוך השם. תספר משהו נחמד, משהו טוב. היום הייתי בישיבה בבוקר, פגשתי הרבה תלמידים צעירים, טובי לב, עם הרבה אהבה, עם הרבה עיניים טובות, זה חימם לי את הלב. איזה כיף. לא מרגיש, אני חושב שאני לא מכיר משהו יותר טוב, מאשר מפגש עם אנשים טובים. לא חושב שיש משהו יותר טוב, מאשר להיפגש עם אנשים טובים. לא חשוב באיזה הקשר. כן, אני יכול במקרה הזה גם כן לחתום, ומהיכרות אישית עם תלמידי שפע וישיבת שפע, שזה מקום יוצא מן הכלל, מלא באור וכיף. ברוך השם. טוב, אז מה בעצם מצפה לנו היום? מה שהיה לנו עד עכשיו, זה שדיברנו בשיעור החמישי, על הופעתו של אלוהים במוחו של האדם, בהכרתו של האדם, על כורחו של האדם. ודיברנו על האתגר העצום שיש בעובדה הזאת. ובשיעור הקודם למדנו על דרך תגובה אפשרית אחת. האמון באלוהים. לתת אמון באלוהים. עכשיו, אמרנו שלתת אמון באלוהים, זה לתת אמון באבסורד, אפשר לומר, שבזה שיש אלוהים זה נשמע דבר אבסורדי. באבסורד הזה שהאלוהים הזה יכול להיכנס למוח האנושי, זה עוד אבסורד. באבסורד בזה שהאלוהים הזה פונה לבני אדם, והוא עושה את זה בשפתם שלהם, ושהם יכולים להבין מה הוא רוצה. את כל האבסורדים האלה, מי שנותן אמון באלוהים, מסוגל להכיל. ולמדנו איך זה משפיע על כל תפיסת העולם שלו, ואיזה תורת מוסר הוא מסגל לעצמו, וזה מה שלנו עכשיו. אבל, דרך התגובה הזאת היא הייתה אפשרית, אבל ודאי שלא היחידה. דרך תגובה אפשרית נוספת ומקובלת מאוד, היא להתייחס להופעתו של אלוהים מתוך פחד. פחד עצום. איזה מין דבר זה שמשהו שאני לא מסוגל לקלוט אותו, נכנס לי לראש, מכריז על קיומו, גורם, עומד ביסוד חוויות הטוטליות, שהן שולטות בי וכובשות את מוחי בזמן שהן בתוקפן. איזה מין דבר זה שאני אקבל מתוך אמון? מה פתאום לתת אמון בדבר כזה? מה פתאום לתת אמון בזה שאלוהים ייכנס לי לראש, יכבוש לי את המוח, יוליד בי חוויות כאלה, ועל ידי זה יוביל אותי לאיזה דרך מסוימת? בוא נראה איך אני יכול לתת אמון בדבר, בפלישה האכזרית הזאת. איזה פולשנות יותר אכזרית יש משהו בדבר הזה? ככה אפשר להתייחס לזה, ככה הגיוני להתייחס לזה. וככה הרבה אנשים מתייחסים לזה. אם כן, ההופעה של אלוהים מעוררת פחד. איזה פחד? פחד אלוהים. עכשיו, מה עושים כשמפחדים מאלוהים? אלוהים נכנס לי לראש ואני אוכל מפחד ממנו. מה אני יכול לעשות? אני יכול לתקוף אחד משלושת המרכיבים שיצרו את ההופעה של אלוהים במוח שלי, ושמי שנתן בו אמון קיבל את כולם. האחד את זה שהוא קיים. אני יכול לתקוף את זה, אני יכול להגיד שהוא לא קיים. עוד מעט נראה איך. אני יכול לתקוף את זה שהוא פונה אליי. הוא קיים שם למעלה, אתה רואה את הענן ההוא שם, מאחוריו יש עוד כמה רקיעים, שם יש איזה אלוהים, מה אכפת לי ממנו? ואני יכול לתקוף את זה שהוא שולט בי. לא, לא, לא. אתה רוצה לבוא, אני אתן לך מקום, אני לא אתן לך לשלוט בי. והיום נדבר על השלילה של אלוהים. אז אמרנו... שלושת הדברים האלו זה מה שמרכיב את השלילה, את אלוהים? לא, אחד מהם מספיק כדי לשלול את זה, מספיק לשלול אחד מהם כדי שאלוהים לא יפחיד. אז רגע, אבל אנחנו נדבר על שלושתם? כן. על שלושתם היום. היום נדבר רק על אחד. על איזה? רק על השלילה של אלוהים, על המחשבה שאין אלוהים, על ההכרזה על זה שאין אלוהים, על ההשמדה של אלוהים. איך משמידים את אלוהים שנכנס לי לראש? על זה נדבר. אלוהים נכנס לי לראש, אני מחפש
אקדח שבעזרתו אני יירה בו, אני יהרוג אותו, אני אשמיד אותו, הוא לא יהיה קיים בי בראש. כשהוא קיים לי בראש, הוא מעורר בי פחד. פחד, עכשיו, פחד ממה? זהו, שזה לא פחד ממשהו ספציפי. זה לא שאני מפחד שאלוהים עכשיו הוא נכנס לי לראש, עוד מעט אולי הוא פעם מסתובב לא טוב ויסתום לי את אוזן שמאל. או שאני מפחד שאלוהים הזה שנכנס לי לראש, אולי הוא מחר, אם הוא עושה חוויות כאלה, הוא גם יגרום לי לאיזו חוויה לא טובה ואני אהיה מאוד בצער, אולי הוא יגרום לכך שאני אפול בבור כשאני נוסע בכביש, או כשאני הולך בדרך, ואני לא אראה, ואני אפול לבור ותכאב לי הרגל. לא שאני מפחד ממשהו ספציפי. מעצם העובדה שאלוהים חסר מימד נמצא לי בראש, זה מפחיד אותי פחד חסר ממדים. אני לא יודע ממה אני מפחד, אבל אני לא מפחד מהלא נודע. אני מפחד מהוודאות שקורנת מתוך ממשותו של אלוהים הנמצא במוחי. אני צריך להתכחש אליו הכחשה כזאת שתשמיד אותו. אני צריך להשמיד אותו. לא שאני מפחד מהלא נודע, ממשהו שלא נודע, אם הוא לא נודע. אם הוא לא נודע, אין ממה לפחד. אבל האלוהים הלא נודע הזה הוא מאוד נודע, הוא מאוד ממשי. לכן אני מפחד ממנו. פחד חסר גבולות. איך אני משמיד אותו? יש אך ורק מכשיר אחד שבאמצעותו אפשר להשמיד את אלוהים. והמכשיר הזה הוא שימוש באבסורדים שהצבענו עליהם קודם, שהופעתו של אלוהים במוחי מעוררת. אמרנו שזה אבסורד שיש אלוהים. זה אבסורד שיש אלוהים במוח שלי. איך יכול להיות שבמוח שלי שקולט דברים רק על פי גדריהם ועל פי תכונותיהם ועל פי התחלתם וסופם, זה הדבר היחיד שהמוח שלי מזהה. המוח שלי לא מזהה שום דבר בשולחן הזה מלבד את צבעו, את החומרים שעשויים מהם, את הממדים שלו, זה מה שאני קולט. מה זה שולחן? אני יודע מה זה שולחן. אני יודע מה עושים עם שולחן. אבל מה זה שולחן אני יודע? לא צריך לדעת. המוח שלי קולט רק את הדברים האלה. ואיך יכול להיות שאלוהים חסר מימדים נמצא במוחי? זה לא יכול להיות, זה אבסורד. זה שזה אבסורד, זה סיבה להכריז שזה לא נכון. זה שזה אבסורד, זה סיבה להכריז שזה לא קיים. כפי שכשדיברנו על המיתוס של החוכמה, אמרנו שהחוויה הטוטלית היא דמיון מטעה. אז גם אלוהים הוא דמיון מטעה. מה שנדמה לי שיש לי אלוהים בראש, זה נדמה לי. זה טמטום גמור, ולטמטום אין זכות קיום. יש זכות קיום רק למה שהשכל יכול להבין, רק למה, יכול להיות שאני עכשיו לא מבין משהו, אבל אני מסוגל להבין, אני אבין אותו מחר. אבל אין זכות קיום למה שאמור לא להיות קיים במוח אנוש. או במילים אחרות, מה שלא נכנס לשכל לא קיים. אין אלוהים. אלוהים לא קיים, כי הוא לא ייתכן שהוא ייכנס למוח האנושי, ואם הוא נכנס, אז זה טעות איומה ונוראה. זה דמיון מטעה בצורה קיצונית, אין דבר כזה, אין אלוהים, כי הוא לא יכול להיות קיים במוח. עכשיו, מה המשמעות של הדבר הזה? מה המשמעות של הדבר הזה, שמה שלא נתפס במוח לא קיים? פירושו של דבר שהתבונה האנושית, שהיא מאכלסת את המוח האנושי, היא התוכן של המוח האנושי. התבונה האנושית היא נהפכת לעיקרון קדוש, עיקרון דתי פנאטי, שבאמצעותו אנחנו שופטים את השאלה, כל שאלה שהיא. כל דבר שהוא אנחנו נשפוט על פי השאלה, האם הוא תבוני או לא תבוני. האם הוא יכול להיכנס למוח האנושי או לא יכול להיכנס למוח האנושי. אלוהים לא יכול להיכנס למוח האנושי, אז הוא לא קיים. התבונה הכריזה על אי אפשרות, אי קיומו של אלוהים. התבונה היא האלוהים. התבונה היא אלוהית. או במילים אחרות, מחמת שאלוהים הוא טוטלי, הצורך שלנו, כפי
הכפירה בו הוא צורך טוטלי. כל זמן שהוא קיים במוח, דיינו כל הזמן, אנחנו צריכים להילחם בו כל הזמן. למשל, כשאנחנו דיברנו על המיתוס של התבונה, ודיברנו על המיתוס של החוכמה, ודיברנו על עליונותה של החוכמה. אמרנו שהמיתוס של החוכמה נולד מכוח זה שהחוכמה, המוח האנושי הוא זה שיצר את המיתוס של הרוח ואת המיתוס של הכוח, של האלים ושל הרוחות. אז הוא נעלה עליהם, אבל הוא לא ביטל אותם. יותר מזה, גם כשראינו איך שהמיתוס של החוכמה, איך הוא בונה את עצמו, ראינו שהוא בונה את עצמו בשימוש ברוחות שנהפכו לאידאות, ובשימוש באלים שנהפכו לכוחות, והחוכמה עצמה נהיה הכוח של הכוחות, הסיבה של הסיבות. היא לא ביטלה שום סיבה אחרת. החוכמה לא ביטלה שום רוח. המיתוס של החוכמה היה נעלה עליהם, אבל הוא לא ביטל את קיומם, הוא רק היה מעליהם. אבל לעומת זאת, התבונה כעיקרון על חייב לבטל כל דבר שאינו תבוני. וזה נגזרת אחת מהאמונה בקדושתה, לא בעליונותה אלא בקדושתה, בנשגבותה של התבונה. כדי להתמודד עם האלוהים הנשגב, מוכרחים להעמיד מולו משהו נשגב. אני יכול להרוג את אלוהים הנשגב באמצעות התבונה, רק אם היא נשגבת. והעיקרון של התבונה הנשגבת מוליד לנו את השלילה של כל דבר לא תבוני. החוכמה לא שללה את האלים למרות שהם לא תבוניים. בחוץ מזה, באמת שהם די תבוניים. אבל אף אחד לא ראה אותם, אבל הם יכולים להיות. סוקרטס לא שולל את קיומם של האלים. הוא חי איתם בשלום, הוא אומר, תראה, אולי ככה, יש להם מקום. יש לכל מיני כוחות, יש מקום. לכל מיני דברים יש מקום. והדבר העליון על כולם הוא החוכמה. אבל התבונה כדבר נשגב לא מכירה בזכות קיומו או בקיומו של שום דבר שאינו תבוני. הרי הדרך היחידה להרוג את אלוהים היא באמצעות זה שהוא לא תבוני ולכן הוא לא קיים. אז צריך לכל דבר שהוא לא תבוני צריך לשלול את קיומו. ומה הם הדברים הלא תבוניים? יש רשימה מאוד ארוכה. למשל האהבה. שאדם נפשו יוצאת למשהו. בלי לדעת למה. חייבים להרוג את זה. איך הורגים דבר כזה? או למשל המוות. המוות שאמרנו שהוא נתפס על ידי הרבה אנשים כמשהו טוטלי. אם הוא טוטלי, אז אין לו זכות קיום. צריך להרוג את המוות. איך הורגים את המוות? כל דבר שהוא טוטלי, התבונה מוחקת? כל דבר שהוא לא תבוני. מהו דבר תבוני? דבר שיש לו גדרים. המוות הוא לא תבוני? המוות הוא, דיברנו על זה כבר מקודם, שהיכול להיות שהמוות הוא רק הוא יכול להיתפס, הוא יכול לראות לאנשים כטוטלי. החוויה של המפגש עם המוות עבור הרבה אנשים היא טוטלית, זה או משהו אובדן כזה, טוטלי שמשתלט על כל הלב, יש אנשים שככה מגיעים. אבל מבחינת התבונה. נכון. המוות הוא לא דבר טוב. באמת ויציב, אתה צודק, ולכן התבונה תאמר שהמוות כל כולו מתמצא בזה שחומר אורגני כלשהו עובר את איזו טרנספורמציה, ונהפך לחומר לא אורגני. לוקחים חומר אורגני, שמים אותו באדמה, והוא מתפרק למרכיביו, ומה זה האדם שמת? הוא הופך לפחמן, קצת פחמן, וקצת חמצן, וקצת מימן, וזהו, זה... ככה. ואיך להרוג את האהבה? האהבה היא כולה... כימיקלים, בדיוק. אנחנו הרי מכירים את זה כשאנחנו מתאהבים או אוהבים, אז הגוף מגיב לאהבה באמצעות הפרשה של הורמונים, של פעילות הורמונלית כלשהי, ואנחנו יכולים להסתכל על זה, על התגובה של הגוף לפעילות של הנפש. אבל האדם המקדש את עצמו יכול להסתכל על זה הפוך. שהפעילות של הנפש היא רק איזה מין שיקוף של הפעילות ההורמונלית. הפעילות של הנפש היא לא דבר אמיתי, הדבר האמיתי הוא הפעילות ההורמונלית. אדם שלי, כן, בבקשה.
החוויה הטוטלית היא אנטי-תבונית? כן. התבונה לא, כאילו לא יכולה להכיר בזה שיש... לא, בשום אופן לא. לא, אם יש משהו טוטלי... כל דבר טוטלי לכאורה, אז בעצם הוא לא מאיים תבוני. על כל דבר טוטלי אחר. נכון. אבל האם חוויית המוות מאיימת על חוויית האהבה הטוטלית? אתה אמרת מקודם בצדק, זה לא דווקא שחוויית המוות מאיימת על חוויית האהבה, אבל... חוויית המוות מאיימת על התבונה, כן. כי התבונה רוצה להיות טוטלית. לא תראה, התבונה רוצה להרוג את כל הטוטליים. למה? משום שאם יש טוטלי, אז יש אלוהים, כי אני מדבר על האנשים שעושים את זה לא בעקבות החוויה הטוטלית, זה דיברנו מקודם, כשדיברנו על המיתוס של החוכמה, אנחנו מדברים על אנשים שעושים את זה בעקבות זה שאלוהים הופיע בליבם ועורר בליבם חרדה. אנחנו לא מדברים על האנשים שהחוויה הטוטלית עוררה אותם לתגובה, אלא שאלוהים עורר אותם לתגובה. אנחנו מדברים על תגובה לאלוהים. יש אלוהים בראש, אנחנו לא מדברים על מה פתאום אלוהים, אנחנו מדברים על בוא נשמיד את אלוהים. אז כדי להשמיד את אלוהים, אני בעצם צריך לומר שאין דבר כזה משהו טוטלי. כן. אוקיי. ואז אני צריך להגיד את זה על כל הדברים הטוטליים. האדם שאהב, שהתאהב, ואיבד את הראש, והאהבה כבשה את מוחו ואת ליבו, ואין במוחו ובליבו מקום לשום דבר אחר, לא למחשבה אחרת, לא לרגש אחר. האדם הזה נכבש, האדם הזה הוא נתפס על ידי האדם התבוני, האדם המאמין בקדושת התבונה, כחולה. שהרי מהי אהבה? האהבה היא רק פעילות הורמונלית כלשהי. לא, למה חולה? חולה הכוונה, כמו אדם שיקח הרבה סמים. כן, מצוין. האדם שנמצא שהדמיון המטעה, או איך שנקרא לו. התבונה לא בהכרח רואה את ההתאהבות כמשהו לא רצוי. היא תאמר שלפעמים זה הכרחי כדי שהמין האנושי יתרבה. מי אמר שזה טוב שהמין האנושי יתרבה? מבחינת התבונה זה לא דבר... לפעמים כן ולפעמים לא, אולי כן ואולי לא. אולי היא תדגיש את הצד הטבעי של זה, שטבוע טבע. יכול להיות, מי אמר שמה שהטבע... לא שזה מחלה, לא, סתם רק לדייק, לא? אבל זה... אבל זה נשלט, זה מבוקר, זה גבולי. זה פגם. זה פגם? כל חוויה שהתבונה מסתלקת מהמגרש? מסתלקת היא חולנית, היא אסון. אם יש בן אדם שכדי שהוא יתעניין בתבונה, הוא חייב לעבור חוויה שמערערת אותו בעצם. זה ככה נולדה דת התבונה, הייתה חוויה שערערה אותה הופעתו של אלוהים. לא, והתבונה מכירה בזה? התבונה, עוד מעט נגיע לזה, אבל אני אגיד את זה, התבונה טורחת להגדיר כל דבר, היא לא יכולה להשאיר שום דבר בלי הסבר, חוץ מאשר את עצמה. אבל זה נגיע לזה עוד מעט. את עצמה היא לא מגדירה. אבל על כל פנים. כאילו התבונה מכירה בזה שיש אנשים שבזכות אירועים טראומטיים, לאו דווקא הופעתו של אלוהים, זה גורם לאנשים לפגוש ולהתעניין בתבונה. נכון, אבל איך היא תגדיר, איך היא תבין את אותם חוויות טראומטיות? היא אמורה להגדיר אותם כדבר רצוי. לא. כי זה מביא את האדם אל התבונה. לא, אבל מי אמר שם במובן הזה? היא לא תנועה מיסיונרית. לא, לאו דווקא, אני לא יודע, זה תלוי, יכולה לתפוס הרבה וריאציות, יכול להיות בהרבה אופנים, אנשים תבוניים יכולים, כפי שדיברנו, כשדיברנו על המיתוס של החוכמה, ראינו שיש אנשים שהמיתוס של החוכמה מוביל אותם לבניית חברות, ויש אנשים שזה מוביל אותם להסתגרות מפני החברה, ולחיים אינדיבידואליים, ראינו שיש ככה וככה. יש כל מיני וריאציות, אבל על כל פנים, התבונה לא יכולה להשאיר שום דבר בלי הגדרה. כי בהגדרה אין דבר חסר הגדרה. דבר חסר הגדרה, הפירושו, אז מה שאמרתי, מה שהיה לי בלב אלוהים, זה אלוהים. יש אלוהים, חרדה. אני לא יכול לחיות עם זה. לא יכול לחיות עם זה, אני חייב לדחות את זה. אני חייב להשמיד את הדבר הזה. לכן אי אפשר להשאיר שום דבר בלי הגדרה. כשאומרים לנו טראומה, הטראומה צריכה הגדרה. צריך שתהיה הגדרה לטראומה, וצריך שתהיה מידה לטראומה, והאנשים הנבונים לטראומה הכובשת יעשו סולם 7 בסולם X, ו6 בסולם X, ותמיד תהיה לה מידה. אין דבר חסר מידה. אין, לא ייתכן בהגדרה. ההגדרה הזאת היא הגדרה
הגדרה דתית. עכשיו, הדת של התבונה, בגלל שהיא באה, כפי שאמרנו קודם, באה להתמודד עם האלוהים הטוטלי, היא חייבת להיות טוטלית. אם הוא נסגר, היא חייבת להיות נסגרת. ואז הדבר הזה מוליד, דבר ראשון, עוד דבר. אמרנו מקודם שהמיתוס של החוכמה היה יכול לחיות עם המיתוס של הרוח ועם המיתוס של האלים. אבל הדת התבונה לא יכולה להכיר בשום דבר לא תבוני. אם האלים הם לא תבוניים, דינם השמדה. אם יש אלים תבוניים שניתנים לשליטתה של התבונה, ובאמצעות התבונה אפשר, אז זה בסדר. הרוח הנסתרת, שיש סוד בכל דבר, יש ממדים, זה הדת התבונה לא מכירה בדברים, זה לא, מילים שאסור להגיד, מילים שלא ייתכנו, זה ג'יבריש. הסוד, המימד הפנימי הנסתר, נסתר מעיני התבונה. המימד הפנימי הנסתר מעיני התבונה זה כפירה גמורה. אין דבר כזה, אין רוחות נסתרות, אין סודות. אין דבר כזה. אין דבר כזה. עכשיו, מה הדבר הזה מוליד באדם? דבר ראשון, זה מוליד בעצם, כפי שאמרנו מקודם, נגיד ככה, זה מוליד כמה מצוות עשה וכמה מצוות לא תעשה. יש תורת מוסר. איזה תורת מוסר? תורת מוסר שאומרת מה טוב. הטוב העליון הוא להבין כל דבר ולהגדיר כל דבר ולעמוד על ההגדרה המדויקת של כל דבר ולדייק אותה יותר ויותר. ואז ממילא המצווה הגדולה היא לעמוד ולחקור בכל מה שקיים ולרדת לסוף דעתו במובן של לעמוד על גדריו, לא להכיר את מהותו הפנימית, אלא להכיר את גדריו ובזה להכריז שיודעים אותו. ומה אסור לעשות? להגיד על משהו אני לא יודע. לא, מותר לך לא לדעת, אבל אסור לך להגיד שיש משהו שהוא לא ניתן להבנה. מותר לך לא לדעת, אבל אסור לך להכריז על משהו שבהגדרה הוא לא ניתן להגדרה, זה לא. או במילים אחרות, אם יש מי שאומר, אם יש חכם שאומר, שיש את ההגדרים של הדבר, אבל יש את הדבר כפי שהוא, זה מילים שמעוררות צחוק. אין דבר כזה, הדבר כפי שהוא. הדבר כפי שהוא, הוא הגדרים שלו. זה המהות הפנימית של הדברים, היא ההגדרים שלהם. אתה אומר שיש מהות פנימית לדברים מלבד הגדרים שלהם? זה מילים, זה ג'יבריש. אין דבר כזה מהות פנימית. אין דבר כזה רוח. אין דבר כזה סוד. אין דבר כזה הפנימיות של הדבר הזה. הסוד של הדבר הזה. הרובד הנסתר מעיני השכל של הדבר הזה. אין דברים נסתרים מעיני השכל. דברים נסתרים מעיני השכל בהגדרה הם לא קיימים. אז אין את הדברים כפי שהם. או גם אין מקום שמישהו יכתוב בספר כמו ביקורת התבונה הטהורה. השתגעת? התבונה הטהורה עומדת לביקורת? אתה משוגע? אין דברים כאלה. התבונה הטהורה שולטת בכל, היא תמצית הכל. הגדרת הכל היא הכל. מה הם הדברים? ההגדרות שלהם. מעבר להגדרות, אין שום דבר מעבר להגדרות. אין שום דבר מעבר לתהליכים הניכרים לעין התבונה המתבוננת. ואז ממילא נוצר עוד איזה דבר. מחמת שהתבונה עזרה לנו להרוג את אלוהים, ועשה לנו את השירות העליון הזה, אז אנחנו מעריצים את התבונה. מעריצים את התבונה. אנחנו סוגדים לתבונה. היא זאת שעוזרת לנו להיפטר מאלוהים. כמה אנחנו חייבים לה? את כל החיים שלנו אנחנו חייבים לה. ואז מה שיוצא, שהדת הזאת של התבונה, ושמולידה את הערצת התבונה, מעודדת אותנו בעצם להפנות את כל הרגשות שאסור לנו להרגיש, אל התבונה עצמה, אל החוכמה. אנחנו מעריצים את התבונה, את כל הרגשות שאסור לנו, כלומר, הרי ככה,
את האהבה אנחנו הבנו כפעילות כימית, כל מיני דברים כאלה, אבל את התבונה היא קדושה. עכשיו, אז יש לנו, אמרנו, מצוות עשה, להגדיר ולהגדיר, ויש לנו גיבורים. אם למשל, למיתוס של הכוח של האלים, היו לנו כהנים בבתי מקדש, הייתה לנו, פיתחנו תורה שלמה, איך האל הזה סוגדים לו ככה, ולאל הזה סוגדים ככה, ולזה נותנים פולקה בבוקר, וזה נותנים ירך בקר בלילה, כל מיני דברים כאלה יצרנו, היו לנו כהנים, פה יש לנו גם מגדירים. יש לנו את המדענים למשל, הם אנשים נערצים, כי הם כל הזמן מגדירים דברים, כל הזמן מגלים את התכונות של הדברים, את ההגדרות שלהם, את המתמטיקה שלהם. כן, אבל בסוף... הם גיבורי תרבות. בסוף שלא נתערבב עם התרבות של היום, שגם סוגדת למדענים, אבל לא רק בגלל הסיבה שאתה אומר, ואולי בעיקר לא, אלא בעיקר בגלל הקדמה והטכנולוגיה והתפוקה והתועלת שהם... בגלל התועלת. התועלת הזאת, אף אחד לא מתווכח. נכון, אז אני גם לא מתווכח. בעיקר הסגידה שהם זוכים לה, זה בגללה. היום, דרך אגב, הם לא כל כך זוכים לסגידה. הם סגדו להם במאה ה-19. אבל אני אומר, עד מלחמת העולם הראשונה, זה קו פרשת המים. אם גם היום נשאר איזושהי סגידה... זה בגלל התועלת העצומה שהם מביאים. כן. נכון. שאני שותף להערכה הזאת. אני לא מעריץ את המדענים, אבל אני מעריך מאוד מאוד... מעריץ הכוונה שאנשים, אולי גם אתה תסכים, אולי זה לא הערצה, אבל שצריך במיוחד להקדיש תקציבים, איך לעשות שיהיה לנו יותר מדענים, לגדל את הילדים סביב תחרותיות שיהיו מדענים. זה נושא אחר, עזוב, לא אמרתי את זה. לא. זה אבל כדי... לא אומר את זה. אז אני רוצה לומר שגם אלה שכן אומרים את זה, הם אומרים את זה כי זו תפיסה שהם מתוך תפיסה חברתית, שהם מבינים שכדי שיהיה מדענים, שיקדמו את החברה, שאנחנו מעוניינים בה בשביל התועלת, נכון. צריך לקדם פולחן מסוים. אתה מדבר בשם אנשים אחרים, לא בשמי. אני מסביר שמה שאנשים האחרים גם היום... אוקיי, זה בגלל התועלת הזאת. אז זה כבר לא דתי. זה כבר מניפולציה. לא, זה סגידה לתועלתנות. אוקיי, אז זה... והמדענים הם שכבת כהנים אחת של פולחן התועלתנות. אוקיי. אז, אבל אני מדבר עכשיו על אנשים שמשתמשים בתבונה לא לתועלת. עצם זה שהם הצליחו להגדיר עכשיו איזה הגדרה נפלאה, לוגית ופילוסופית. בגלל שהם עסוקים במצווה הגדולה שכל התורה עומדת עליה. תורה לשמה, בלי תועלת, כן. להגדיר, תחשוב ותגדיר. תן לי נקודת משען. נקודת משען ברורה, כל מיני דברים כאלה. זאת מצווה אחת. מצווה שנייה היא מצוות לא תעשה. לא לתת בשום פנים ואופן, לשום רגש, לסלק את התבונה מן הראש. כל דבר צריך להיות מרוסן. כל דבר צריך להיות במידה. התבונה חייבת ללוות כל חוויה אנושית. כל פעולה צריכה להיות עם סיבה. כן. אין דבר שהוא בלי סיבה. כן. אין דבר שהוא לא מוכוון תוצאה. המילה סתם היא מילה פסולה. תגיד לי מה התבונה אומרת על הדבר הזה. מה תבוני? זה כמובן כמעט מיותר לציין, זה גם חדר לעולם הדתי שכביכול סוגד לאלוהים ולא לתבונה. שמה? התפיסה הזאת. איזה תפיסה? שכל דבר צריך לעשות עם סיבה ובשביל תוצאה. זה נכון, התפיסה הזאת היא קשורה למה שאנחנו מדברים עליו, ונדבר על זה בפעם הבאה, כשנדבר על תופעה נוספת, על עוד דרך תגובה לאלוהים, מה שדיברנו על לדחות את הרלוונטיות של אלוהים, אז נדבר גם על הדבר הזה, איך הדבר הזה... שעושים את זה בשם אלוהים. איך עושים את הדברים האלה בשם אלוהים. איך בשם אלוהים מעקרים את הטוטליות שלו. אז נדבר על זה. אבל עכשיו, יש, התבונה מצווה עלינו, הדת התבונה, אפשר להגיד ככה, התבונה הקדושה, סנטה סופיה, היא מלמדת אותנו שאסור לנו לתת לתבונה להסתלק משום חוויה אנושית ומכל פעילות אנושית. התבונה צריכה ללוות
כל פעילות, אבל גם כל חוויה. מוח שליט על הלב. זה ביטוי אחד לזה, אבל זה יותר מזה אפילו יותר מאשר מוח שליט על הלב. מוח שליט על הלב, פירושו של דבר, במקרים שהם מתנגשים, אבל פה זה לא רק במקרים שהם מתנגשים, כלומר, הלב אומר, תעשה ככה, המוח אומר דבר אחר, מי יקבע? אז המוח שליט על הלב במקרה של התנגשות. אבל אני לא מדבר... לא, מוח שליט על הלב אומר, לפחות בגרסה החבדית שלו, שכל רגש אמור להיוולד כתוצאה... מחשיבה. מחשיבה ומהמוח. כן, מהנדסים רגשות. להנדס רגשות, אוקיי. אז זה בהחלט קרוב לזה. אז זאת אומרת שהחשיבה לא תיתן לשום רגש שיתעורר סתם ככה, להשתלט על המוח ולסלק את התבונה. אז אם אדם מתאהב באישה, אומרים לו, רגע. סליחה, אתה עכשיו הולך להתחתן עם חוזה ברור, ואת האהבה שלך, היא צריכה להתפרט לרשימת זכויות, רשימת חובות, ולא לאבד את הראש אף פעם. אתה מרגיש שאתה מאבד את הראש, תברח. אסור לאבד את הראש באף מצב. ואסור לעשות דברים סתם באף מצב. זה נגד העיקרון הקדוש. זה עיקרון קדוש, אין סתם. הכל תבוני. וזה המצוות לא תעשה. לא תעשה שום דבר, לא תזיז, לא תיתן ללב לזוז מילימטר, ולא תיתן ליד לזוז מילימטר בלי תבונה. מה זה שונה אני לא יזיז את היד מילימטר אם זה לא לצורך עבודת השם. זה נשמע אותו דבר לחלוטין. מה פתאום? השאלה היא, מי זה השם הזה? תשמע. מה זה משנה? הרעיון אבל שכל פעולה, אין פעולה סתמית, וכל פעולה היא צורך משהו. אבל אתה זוכר מה שדיברנו בפעם. ולא רק זה, וכלומר, רגע, והחצי השני הוא החשוב, שמה שלא איכשהו מתכנס לעבודת השם, אז אנחנו לא עושים אותו. אבל אתה שכחת, מה שלימדנו בפעם הקודמת, על האמון באלוהים, שהוא מולד את הגילויים הנפלאים ביותר של עבודת אלוהים, את העמידה של אדם מול אלוהים, אדם הולך לאלוהים, והוא כרוך באמון של האדם בעצמו, ברצונות שלו, בחשק שלו, והוא אומר לו, שזה בסדר. אמרנו... אבל זה לא עבודת השם. אז מה פירוש? אני מדבר על המושג עבודת השם. האמון הזה בעצמי, כשאתה עכשיו אומר... אבל הוא נולד רק מהאמון באלוהים. הוא נולד מהאמון באלוהים, אבל לא שאני עובד את השם על ידי זה שאני נענה לרצונות ולחשקים שלי, אלא אלוהים מאמין בי וברצונות ובחשקים שלי. נו, אז מה זה? זה לא המושג עבודת השם. עבודת השם הכוונה... אתה מדבר על עבודת השם באופן מאוד מסוים. כן, במושג הנפוץ ברחוב אני חושב. אז בוא נחכה לפרק הבא לדבר על זה. איך קוראים לו? קוראים לו התכחשות לרלוונטיות של אלוהים. אוקיי. זה קשור. שמה זה אבל הפוך, שמה זה כמה אלוהים רלוונטי בכל דבר. חכה, נראה בפעם הבאה. על כל פנים בינתיים, נבין את המצווה הקדושה, שהתבונה חייבת ללוות כל פעילות רגשית, אינטלקטואלית ומעשית של האדם. התבונה היא חובקת כל, התבונה היא נהיה טוטלית. אז המצווה תעשה היא להגדיר כל דבר, והמצוות לא תעשה היא לא לעשות שום דבר, בלי הגדרה, בלי הליווי של המגדיר, בלי הפוליטרוק, ככה זה אנחנו צריכים לעשות, ואלו המצוות של הדת הזאת. עכשיו, יש לזה, להוויה הזאת, שתי תופעות לוואי. האחת מהן היא כשאנחנו עומדים על המשמעות הזאת, שאנחנו כל הזמן עסוקים בלנסות להגדיר דברים, אז מה פירושו של דבר? כשאנחנו מנסים להגדיר את השולחן הזה, איך אנחנו מגדירים אותו? באמצעות זה שאנחנו אומרים איפה הוא נגמר, איפה הוא לא. אנחנו כל הזמן עוסקים בגבול, ובעצם כל הזמן עוסקים בלא, בעין. ובזה אנחנו בעצם, וזה קשור גם למה שאמרנו שהתבונה צריכה, ללוות כל דבר, פירושו דבר שהיא צריכה להגדיר כל דבר, פירושו דבר שהיא צריכה לקצץ בכל דבר. התבונה קיצצה באהבה, היא לא נתנה לנו להתמסר לאהבה, היא לא נתנה לנו להשתפך שם, היא לא נתנה לנו להימס שם, היא לא הרשתה לנו להימס בחיק האהבה, לא הרשתה לנו לדבר על
רשפי הרשפי אש. לא הרשתה לנו לומר אם יתעניש את קולו לביתו באהבה בוז יבוזו לו. לא הרשתה לנו לומר מה אם רבים לא יוכלו לכבות את האהבה. סליחה, אני מחבת האהבה. אני מרשה לך לאהוב מ-5 עד 7. ב-7 יש לך שיעור מתמטיקה. ב-7 אתה שוכח את האהבה. אתה לא אוהב, מ-7 לא אוהבים. וגם כשאתה אוהב, אתה כל הזמן זוכר שב-7 אתה צריך להפסיק. האהבה קיצצה לנו את החיים. סליחה, התבונה קיצצה לנו את החיים. ועוד איזה דבר, וזו תופעה בעיניי כבר ממש קשה, קשה וכואבת. והיא שהתבונה מסוגלת להגדיר את הכל, וכל דבר היא הגדירה. דבר אחד היא לא הצליחה להגדיר, ודבר אחד לא הצליחה לתת לו ממדים, וזה את הפחד מאלוהים, שעומד ביסוד המאמץ להשמיד אותו. הפחד מאלוהים הוא נשאר טוטלי. אותו אי אפשר להגדיר. למה אי אפשר להגדיר את הפחד מאלוהים? כי כפרנו באלוהים. אבל גם לא מודים בזה שמפחדים מאלוהים. נכון, לא משנה שלא, אבל זה שלא מודים זה שום דבר. כל שאר הדברים, יש עוד הרבה דברים שהיא לא מצליחה להגדיר. נכון. כל דבר שהיא לא מודה בו. לא, אבל היא מצליחה לצמצם אותו, אבל הפחד נשאר, והוא הופך לחרדה קיומית. מה ההבדל בין פחד לחרדה? לא, ההבדל הוא שהפחד היה פחד מאלוהים. אלוהים טוטלי, הפחד ממנו טוטלי, אבל כפרנו באלוהים. אז אין פחד מאלוהים, לא מפחדים מאלוהים. אין אלוהים, מה יש לפחד עם משהו? אבל הפחד עצמו היה קיים. או במילים אחרות, אפשר להגיד את זה יכול להיות הדבר ראשון, בואו נציין את התופעה, ואחר כך ננסה לחשוב על המשמעות שלה. התופעה היא שהפחד מאלוהים, שאנחנו כופרים בו, אז הפחד, ברגע שכפרנו מאלוהים, למה כפרנו באלוהים? כדי לא לפחד ממנו. אז כפרנו בו, ואנחנו לא מפחדים ממנו, נהדר. זה הרווח הגדול שלנו. אבל הפחד עצמו לא נסתלק. והוא נהפך לחרדה קיומית. שאלתי מה ההבדל בין פחד לחרדה. לא, אין הבדל, רק אני אומר, החרדה מאלוהים הפכה לחרדה קיומית. ולא מה? מהקיום. מהקיום שלנו? מהקיום, בעצם הקיום. לא מתופעות מסוימות בו, לא ממקרים מסוימים בו. כל המקרים ניתנים להגדרה, כל המאורעות ניתנים להגדרה, כל התופעות ניתנות להגדרה. הכל ניתן להגדרה, גם מה שאני לא הצלחתי להגדיר היום, אני אצליח להגדיר מחר. ואם לא אני, אז הנכד שלי, ואם לא הנכד שלי, אז הנכד של הנכד. אבל לא משנה, אני חי בתור דברים שכולם בעלי הגדרה. אבל הפחד, החרדה שדחפה אותי להשמיד את אלוהים, כי היא תפסה את הדמות שלו, עכשיו היא תופסת חרדה מעצם הקיום. וחרדה קיומית מאוד מלווה אותנו. עכשיו, מה אומרת החרדה הזאת? מה היא עושה לנו? בגלל שהיא מאוד מפחידה אותנו, אז היא כל הזמן מדרבנת אותנו להגדיר ולהגדיר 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 ולהגדיר. יש כאילו שוט שמלכה אותנו כל הזמן מישהו מלכה אותנו ואומר לנו תגדיר. מי זה השוט הזה? החרדה, הפחד כל הזמן, תגדיר. רגע אחד לא נעמוד על המשמר ושוב יצוץ הדמיון המטה הזה לאלוהים, אוי ואבוי לנו. וזה הופך את החיים למסע הגדרות. עכשיו אנחנו יכולים כל הזמן, על פי רוב זה בא לידי ביטוי בכך, שאנחנו יכולים כל הזמן להיות מלאי סיפוק על כל ההישגים הנפלאים שלנו, שהצלחנו להגדיר את זה ולהגדיר את זה, ואנחנו מבינים את זה ומבינים את זה, והכל מובא לנו וזה עולם ברור וזה. וכשאנחנו הולכים לישון, אז מהקישקש צמחות לנו כל מיני חרדות ופחדים, ואוי לנו. אז ככה כשדיברנו על המיתוס של התבונה, המיתוס של החוכמה, אז אמרנו שהחוכמה בסופו של דבר כדי להסביר את עצמה, הייתה צריכה להמציא את הדמיון המטעה, שיכול להיות שכוחו רב מכוחה שלה בהשפעה על האדם, כדי להסביר את החוויה הטוטלית. ככה בסופו של דבר, דת התבונה שנוצרה כדי להיפטר, להיגאל מאלוהים המפחיד, מאלוהים מעורר החרדה, עוררה את החרדה הקיומית, חרדה מהקיום. יכול להיות שהמשמעות של זה היא שאלוהים סירב להיות מושמד. הוא נשאר שם בראש. כשהשמדנו אותו, כי הוא לא תבוני, הוא סירב להיות מושמד.
אבל זה כבר משמעות פילוסופית, אפשרית, זה לא... אף אחד לא חושב על זה. לא צריך אותו בשביל שכזה דבר יקרה. לא צריך את ההתעקשות שלו בשביל שזה יקרה, זה אבל צריך שיהיה משהו טוטלי. אוטומטית כשאתה מפחד ממשהו כל הזמן, ועל פי זה מגדיר את כל ההתנהלות שלך, אז אתה יוצר את המפלצת הגדולה יותר. יפה, אז אוקיי, אז נוצרה מפלצת, המפלצת הזאת היא החרדה הקיומית. ויכול להיות שמה שדת התבונה עזרה לנו, זה רק להחליף משהו מחריד, בעל שם X, למשהו מחריד בעל שם Y. יכול להיות. אבל כתופעה, זו תופעה קיימת. תופעה קיימת שהחרדה מסרבת להיעלם. מישהו אחד יכול לבוא... אפשר כאילו לתרגם את זה בלי קשר לאלוהים או לא. כן, כל אדם שמתנהל מחרדה מסוימת, זה יגרום לו לעשות כך וכך דברים שבסוף יולידו חרדות אחרות. יכול להיות. אם הוא כאילו נשמר מפני אותה חרדה, נגיד הוא חרד מפני תאונה בכביש, כן? הוא נותן עכשיו לזה להוביל את כל התנהלות חייו, אז גם החרדה נשארת. נכון. וגם החרדה שולטת. חרדה שולטת. ואז בסופו של דבר באמת מה שזה גורם לדרבול מתמיד, זאת אומרת כאילו אי אפשר להפסיק לעבוד. אי אפשר להפסיק לעבוד ולהגדיר. לא, בעצם אותו בן אדם יכול להודות שהוא חרד, ואין לו בעיה להיות מנוהל מחרדה. יש לו בעיה. לא, נגיד הבן אדם עכשיו שחרד מתאונת דרכים, חרד משרפות, חרד מתאונת דרכים זה בסדר, כי אני חרד ממשהו קונקרטי, והמשהו הזה הוא מוגדר, ואני יודע איך להיזהר מזה, אני את האוטו שלי, אני הופך לטנק. אני חרד ממדינה דתית, ממדינת הלכה. כן, אז אין לי בעיה, אם מתייפר למדינת הלכה, אני נוסע לקפריסין. לא, אני אבל רוצה להישאר פה. אז אני אלחם שתהיה מדינה, לא את ההלכה, ואם אני אצליח מצוין, אם אני לא אצליח, אני עובר אז מה ההבדל בין החרדות האלה לחרדה שלנו? החרדה היא טוטלית, אין ממנה מפלט. כשאני מפחד מתאונה בכביש, אני מפחד ממשהו שיש לו ממדים, שיש לו פרצוף, יש לו דמות ברורה, אז אני יודע גם איך להיזהר ממנו באופן ברור. אני יודע, אני כל פעם כשאני נוסע בכביש, מה אני עושה? אני תמיד שומר מרחק מזה שלפניי, מזה שמימיני, מזה שמשמאלי, ואם זה לא מספיק לי, אז אני הופך את האוטו שלי, שמעתי, אני קונה אוטו שעבר בציון 10 במבחני ריסוק, או משהו כזה, כל הדברים כאלה, ככה אני מתגונן, אני יודע ממה מאיים עליי, אני מאמן עריות, אבל לעומת זאת, כשאני מפחד ממשהו לא מוגדר, אין ממדים לפחד שלי, הפחד הוא גם כן לא מוגדר, הפחד הוא חסר ממדים, הפחד הוא טוטלי, זה ההבדל בין הטוטלי והיחסי. ואז אני רוצה כאילו לברוח מאותו דבר. ואני בסופו של דבר מוצא את עצמי עם הדבר הזה, למרות שהחלפתי לו את השם. פעם קראתי לו אלוהים, ואמרתי, מה אלוהים? אין דבר כזה. שמתי X לדבר הזה, ואמרתי, הנה עכשיו אני לא מפחד מאלוהים, אין אלוהים. אין ממה לפחד. ואז אני מוצא את עצמי מפחד כשאין לי ממה לפחד. אין לזה עוד פשוט מקבילות בחרדות של בני אדם לתופעה כזאת? לא, החרדות של בני אדם שאתה מדבר עליהן, הן חרדות מפני משהו מאוד ספציפי. יכול להיות שיש להם איזה שורש נעלם שהוא חרדה קיומית, אבל היידיגר הגדיר את כל הקיום כחרדה קיומית, החיים הם חרדה קיומית, חרדה, זורגן, זה כן. מה זה החרדה הקיומית? יש לך... חרדה מעצם הקיום, זאת אומרת, הקיום עצמו הוא מעורר חרדה מתמדת, כל זמן שאתה קיים אתה חרד. חרד ממה? לא ממה, זה מכלום, חרדה. חרדה מכלום. גם כשאתה מפחד מאלוהים, מה זה אלוהים? אלוהים זה גם כן כלום. לא, אבל אתה חרד מאלוהים. מה זה אלוהים? אני לא יודע. אז זה כלום. אבל לא נכון. משהו לא מוגדר. והקיום? זה לא נכון לומר שאני חרד מהקיום, אלא הקיום שלי מלווה בתחושת חרדה. בסדר, אוקיי, מצוין. אז אני אומר, זאת תופעת הלוואי. הרבה פעמים, אולי תמיד, בדת התבונה, יש את החרדה. וסתם ככה בסוגריים, זה הרבה פעמים גורם למאמיני דת התבונה, לאמץ את הנטייה לאלימות קשה, אבל זה נכון גם לגבי בעלי דתות אחרות, אז לא נדבר על זה, אבל כל פנים, הרי לנו, דרך מצוינת להתמודד, הדרך היחידה... כל הדתות אלימות, לא? לא. למה לא? למה? הבודהיזם הוא אלים? אני לא יודע, אם מישהו עכשיו יצא נגד עקרונות הבודהיזם, הם לא היו אלימים? לא. לאו דווקא. לא לאו דווקא, שאלה אם... לא, דווקא... אתה שואל אם זה דווקא כן, התשובה היא לא. לא. בפירוש לא. דת לא חייבת להיות אלימה. אין חוק הזה דת שווה אלימות. לא.
אם יוצאים נגד העיקרון המקודש, אז אתה מהווה איום על הקיום, איום על בסדר, ויש אנשים שהדת שלהם אומרת, תכיל את האיום, אל תעשה שום דבר. למשל, כל מי שבוטח באלוהים, גם אם מישהו מאיים עליו, הוא ישאיר את זה לאלוהים, שאלוהים יעשה מה שאני לא צריך לעשות שום דבר. מה אני צריך לעשות? רוב האנשים שבוטחים באלוהים לא מגיבים איך שאתה עכשיו. יכול להיות, אבל אני אומר שבעיקרון כשאדם בוטח באלוהים, כשאדם יש אמון באלוהים, וכשאדם חושב שאלוהים הוא, בגלל שאלוהים מעורר את כל החוויות, אלימות זאת לא רק תוקפנות פיזית, אלימות זה גם תוקפנות רעיונית. אבל אם אני, נגיד בלשון שלך, אם אני מניח את המלכות לאלוהים, אז אני לא צריך להגיב לאיומים על העקרונות של הדת שלי. שאלוהים יעשה מה שהוא רוצה. הדת לא צריכה, מה ככה, אתה משתמש במילה דת, אני אף פעם לא השתמשתי בה. אני משתמש במילה במה אני מאמין, כן? אני מדבר בעקרונות. אני על זה מדבר. אז העקרונות... כל פעם כשיש לי עיקרון מקודש, אז כשהעיקרון המקודש הזה... אז התשובה היא עיקרון מקודש לא צריך להוביל לאלימות. לא, יש עקרונות מקודשים שהעיקרון הקדוש הוא שאלוהים יעשה כרצונו, ואז אני לא צריך לעשות שום דבר. אני צריך לעשות, כלומר, למשל, האמון באלוהים, הוא מוביל לתפיסה מאוד אישית. אני עומד מול אלוהים כאדם פרטי, ושאדם אחר עומד כאדם פרטי, זה לא ענייני. האדם אחר הוא בכלל לא ענייני. ברגע שהאדם אחר הוא לא ענייני בכלל, אין שום סיבה לשום אלימות שהיא. אף אחד לא מאיים על אף אחד. אף אחד לא מאיים על אף אחד אף פעם. טוב, אז פה אפשר פשוט לשאול שבתוך הדתות, בתוך מערכת הדתות. אז בואו נגיע לזה. יש הנחיות שאתה צריך לקנא לאלוהים. אוקיי, אז אתה מדבר על דתות, אז זה שייך למפגש הבא שלנו. המפגש שלנו עד היום הזה, כן, אני חושב שזהו. כן, זהו, עד לכאן היום. תודה רבה. בואו נתחיל.